רגע לפני שנצלול אל תוך הקורס, חשוב לי לעשות עמכם תאום ציפיות לגבי מספר דברים. ראשית, מטרתי בקורס זה היא ללמד אתכם גם לשלוט בצד הטכני של הפלטפורמה, וגם לעשות שימוש משכיל בצד העסקי והשיווקי שלה. אשתף אתכם ביתרונות, במושגים, באפשרויות העומדות בפניכם, וביישומים השונים שגוגל פלוס מציעה לנו. בנוסף, אתן לכם כמה טיפים יעילים מאוד לשימוש עסקי אפקטיבי בגוגל פלוס למינוף העסק, לחיזוק המותג שלכם וכן לשימושכם האישי. חשוב להדגיש שעולם המדיה החברתית זה עולם שמתפתח ומשתנה כל הזמן, כמו גם הפלטפורמות השונות באינטרנט. לכן, מדי פעם מופיעים להם יישומים חדשים. כפתורים או לחצנים לעתים משנים את מיקומם או את צבעיהם. עלינו גם להכיר בעובדה שהרשת משנה ומשתנה מעת לעת. וכדאי שלא נהיה מופתעים אם פתאום נגלה מסך קצת שונה לכאן או לכאן. מה שבאמת חשוב זה להבין את הטכניקה ואת הטקטיקה, להבין את משמעויותיהם של כל כפתור וכל צעד שנעשה בגוגל פלוס. הקורס מיועד לכל מי שיש לו גישה לאינטרנט וידע בסיסי במחשבים. רשת גוגל פלוס מצריכה חשבון בגוגל, כלומר תיבת אימייל של ג'ימל, ואם אין לכם עדיין אחת כזו, מאוד פשוט לפתוח וליצור חשבון. נתרגל פתיחת חשבון בג'ימל כדי שיהיה לנו חשבון בגוגל פלוס.